כל אחד רוצה להיות אזרח של האוטונומיה החרדית. לא דרכון פורטוגלי, לא דרכון פולני, רק דרכון של האוטונומיה החרדית. למה? כי במדינת ישראל כשאתה מגיע לגיל 18 המדינה פוקדת עליך להתגייס. כן, אף אחד לא שואל אותך אם בא לך או אם זה מתאים לך דווקא עכשיו. אבל באוטונומיה אתה פטור משירות צבאי. יותר מזה, בתור אזרח האוטונומיה החרדית יש לך את הזכות לכעוס נורא על כך שמטריחים אותך להגיע עד לשערי הבקו"ם כדי לקבל את הפטור. גם חיי הסטודנט באוטונומיה החרדית הם שונים מהחיים של סטודנט במדינת ישראל. לידע כללי, סטודנט חרדי נקרא אברך. האברך כמובן פטור מתשלום שכר הלימוד כמעט לחלוטין, ומדינת ישראל מסבסדת לו את לימודיו, את מגוריו, את ילדיו. תכלס, צודקים ראשי אוטונומיה, הם הבינו מזמן שהרופאים, המהנדסים, המדענים, הכלכלנים, המתכנתים יכולים לגרום נזק לאוטונומיה. יותר מזה, ככל שהציבור יהיה משכיל פחות, כך האוטונומיה תפרח יותר. כי אזרח מדינת ישראל אתה צריך לצאת לעבוד, לשלם מיסים, לעשות מילואים. החובות האזרחיות הבסיסיות האלה אין רשות לאזרחי אוטונומיה. אזרחי מדינת ישראל צריכים להודות מקרב לב לאזרחי אוטונומיה ש-51% מהגברים החרדים יוצאים לעבודה, ש-1,222 מכלל אזרחי אוטונומיה התגייסו לצבא השנה. כי במדינה שלנו יש אזרחים סוג א' ואזרחים סוג ב'. וגם עכשיו יש ילדים שיושבים בבית ויש ילדים שלומדים בתלמודי תורה, כי שר התורה הרב קניאבסקי פשוט הודיע לראש הממשלה שזה מה שיקרה. ראש הממשלה יצא לתקשורת, מלמל משהו לא ברור שמתוכנו אפשר היה להבין שהוא מתחנן לשר התורה שיבטל את הגזרה. אבל כמובן שר התורה נשאר באיתנו וכל הסמכותיות והאסורטיביות של ראש הממשלה נעלמה כי לא הייתה. ויותר מזה, שר האוצר של האוטונומיה החרדית, השר משה גפני, העביר היום כפרס על עמידה איתנה מול מוסדות מדינת ישראל עוד 73 מיליון שקלים למוסדות התורניים. לסיכום, אני חושב שהגיע הזמן שממשלת ישראל תחיל ריבונות על בני ברק, על מאה שערים, על מודיעין עילית, על ביתר עילית, על אלעד ועוד יישובים ושכונות של האוטונומיה. אני חושב שהגיע הזמן שייחתם הסכם כינון יחסים בין מדינת ישראל לאוטונומיה החרדית. הסכם שמושתת על שוויון, על הכרה הדדית, על ערבות הדדית ועל שותפות גורל. חבריי חברי הכנסת החרדים, קריאות הגנאי שלכם לא יעזרו. אתם יודעים שהתהליך התחיל. האוטונומיה שאתם בניתם הולכת להיעלם. גם הציבור החרדי יש בו קולות של אנשים שנמאס להם להיות סגורים בתוך עצמם. והאנשים האלה פונים לא אליכם, הם פונים אלינו. הם, יחד עם כלל הציבור הישראלי, מבינים שהגיע הזמן לשים לזה גבול. הגיע הזמן לנתק אתכם מהשלטון, מהשררה. הגיע הזמן לשלוח אתכם לאופוזיציה. הגיע הזמן לחופש דת, הגיע הזמן לחופש מדת. פשוט הגיע הזמן.